אני גם הולך בתוך מים, שבאמת שזה לא כזה גרוע. כן, לא להתנפנף פה. theo dõi, chỉ đạo di dời kịp thời các hộ dân ở khu vực có nguy cơ sạt lở cao tại khu quy hoạch dân cư khối 2, khối 3 Ngọc Thạch. 3. Công an thành phố, Ủy ban nhân dân phường Minh An, ban quản lý bến hướng dẫn thủy bộ, hợp tác xã thủy bộ hướng dẫn kiểm tra nghiêm cấm các phương tiện tàu đò, thuyền, tàu gạch hoạt động vận chuyển du khách và nhân dân đi lại tham quan trên sông. Các tàu đò ngừng hoạt động sau khi đưa hết học sinh về các địa phương. Hướng dẫn việc neo đậu của các tàu thuyền ở khu vực bến đò Bạch Đằng và Á Hộ đảm bảo an toàn, tránh để trôi dạt gây hư hỏng cầu Cẩm Nam. 4. Phòng thương mại du lịch, ban quản lý chợ Hội An và các chợ trên địa bàn thành phố thông báo cho các hộ kinh doanh vùng ngập lụt và tại các chợ khẩn trương di dời hàng hóa, không để xảy ra hư hại do ngập lụt làm con tàu giáo dục trường trên địa bàn thành phố tạm nghỉ học từ ngày 8 tháng 11 năm 2011. 6. Các ban ngành và ủy ban nhân dân các xã phường tạm dừng các cuộc họp tổ chức trong ngày 8 tháng 11 năm 2011 để tập trung công tác phòng chống ngập lụt. Yêu cầu các Champs-Élysées.
ושרים כל הרחוב פה רוקד ושר ומחוא כפיים. קיבלו תמיכה, יש המון שבא ליכוד איתה. Oh, Champs-Élysées. Bye bye. זה דרך של נפט יש פה. אלה של לא, בסירה. המכונית. כמה הולך שם? טוב. יודעים לך, יש עבודה. סגור לרגל שיפוצים. שוב. יאיר, איך זה כיף? ראית? הרווחנו שייט בסירה? טוב שנתנו את ה100,000 האלה לפני יומיים. הרווחנו אותם. בטח. נתנו על השייט. הנה, רצינו שייט אורגינל. עוד אתמול הלכתי פה והבאתי אוכל. כן. אוכל היה בכיוונו מעבר לפינה. dầm đi xui dầm lại động זה קטע חנויות סגורות יענו. nước rút ra chưa זה בטח מונית שירות, לא לוקחים אותו כסף בשבילם. לא, בשבילם זה בטוח אחר. זה בטח חשמל. איזה פסטורל זה ככה עם השמש, אה? משהו מדהים. אז יש... over there. למה לא לשם? רק יבד, למה לא משם? מה הבעיה שלהם? הם הולכים עם בגד ים לצור. מה הם שמים את הדבר הזה על הפרצה? יש שם, דליה, ונציה שם. סבתא. הכל בסדר, תמיד טוב ונציה. צילם? כן. זה ממש מעניין הקטע הזה שלא הביא אותנו מפה, אה? כן. מוזר. הנה הכספומט. פה, הוציאו אותו אתמול. הנה, תסתכל, גם פה יש אנשים בסירה, אתה רואה? בכל מקום אנשים באים בסירה. אתה רואה? זה, נכון, זה, ושם, זה, ושם, כן, וזה. אתה רואה את זה? הנה המתפרה שלנו. מה פה איתו? נראה לי... אבל יש עוד ציפור. נתראה שם את המתפרה. טוב, אבל מה? יש שם מים כחולים, חבר'ה. הנה החתול מהמסעדה ממול, הוא עלה לגג. איזה חתול חכם. כן, כן.
כן, כן, נו זה אחלה יום. זה